שיפמילר, חוקר במכון המחקר NGO Monitor, שלום וברכה. שלום. ולצידו יושב כלב מאיירס, מייסד מכון ירושלים לצדק. אהלן. ערב טוב. נתחיל איתך, יונה. אתם מפרסמים ספר, נכון, שלכם, על המבצע הזה? שלנו ביחד עם ארגון UN Watch. UN Watch. מה יש בספר? הספר מתמקד בכמה דברים שככל הנראה לא יופיעו בדוח שיתפרסם מחר. ראשית, אנחנו מתמקדים בבעיות המתודולוגיות של ארגונים לא ממשלתיים, שלרוב הם אלו שמספקים את המידע שמזין את דוחות האום. כן. ובנוסף לכך... מה זאת אומרת בעיות מתודולוגיות? אתם מראים מקומות שבהם ניכר השקר? כי אתם לא מתעסקים בבעיות הזהות וההשתייכות הפוליטית שלהם, למשל. אז בוא ניתן לך דוגמה. לפני מספר חודשים יצא דוח של ארגון שנקרא רופאים לזכויות אדם בישראל. כן. הארגון הזה בעבר גם סיפק מידע לדוח גולדסטון, הוא גם סיפק מידע לדוחות אחרים של האום, ומי שחיבר את הדוח הזה, אותם אנשי צוות שירדו לרצועה כדי לחקור את סוגיית הלחימה בעזה ב-2014, אלו אנשים שהם פעילים ב-BDS, אנשים שקוראים להחרים את ישראל, מדברים על כיבוש שנמשך למעלה מ-60 שנה, מאוד ברור לאיזה שטחים אנחנו מדברים פה. מי שמממן את הדוח הזה, אלו ארגונים שמממנים דוחות אחרים של BDS. למשל, אחד הארגונים, Christian Aid, גם מימן את הדוח האחרון של שוברים שתיקה. וכל הממצאים... איזה כיף לקבל כזאת Aid מה-Christians. אכן כך. אבל יש גם אחרים, כמובן. אני רק רוצה להוסיף שהרבה מהמידע שמקבלים, הארגון הזה במהלך החקירה שלו ברצועה מגיע מידי החמאס. כי כל המסמכים הרפואיים, הדגימות והרנטגנים, הכל מגיע ממשרד הבריאות ברצועת עזה. מה עיקרי הדוח שלכם? עיקרי הדוח הם כדלהלן. אי אפשר לסמוך על הרבה מאוד מארגונים שמספקים מידע לאום. הם מוטעים, הם חד צדדיים. הם פשוט שקרנים. בוא נגיד את האמת, אנחנו פה, אנחנו לא צריכים להתייפף. מדובר פשוט באנשים שהשקר הוא אומנותם, ותורתם וכלי מלאכתם. מדובר באנשים שיש להם אנג'דה פוליטית מאוד ברורה, והיא להוציא את מדינת ישראל כמה שיותר רעה, בלי קשר הכרחי לאמת. נכון. אוקיי. מה עוד? זה אנחנו יודעים. הרי אנחנו יודעים את זה. זה לא חדש. אנחנו יודעים את זה. מישהו המכותב של הספר הזה, או יודע ולא רוצה לשמוע אותך, או בטוח שאתה לא תשכנע אותו בשום דבר. אז בשביל מה אתם כותבים את הספרים האלה? מי שכבר משוכנע, משוכנע, אבל אני חושב שמאחר שאנחנו, מי שכותב את הדוח הזה אצלנו, הם אנשים מאוד מקצועיים, מומחים בתחומם, יש לנו פרופסור למשפטים, אברהם בל, ריצ'רד קמפ, שהיה מפקד הכוחות הבריטים באפגניסטן. והיה עורך בתוכניתנו, והיה כיף לפגוש אותו. אז אתה כבר מכיר את מומחיותו הצבאית. כן. כשמדובר באנשים כאלה, קשה מאוד להתעלם בצורה כזאת קלה ופשוטה את מה שאנחנו כותבים. מי שמשוכנע כבר משוכנע, אבל אני סבור שדווקא אנשים שבאים עם ראש פתוח, מוכנים לחשוב אחרת, ילמדו הרבה דברים טובים מהדוח שלנו. כלב מאיירס, אהלן. אתה עושה דבר גאוני, נכון? אתה בקמפוסים באמריקה מזמין אנשים לערב בנושא זכויות האדם הפלסטיניות. בדיוק. ואז הם באים, ואני מניח שיש כמה דקות שבהם נראה להם שזה מה שהם הולכים עוד לקבל, נכון? ואז אתה מתהפך עליהם. אני באמת מדבר על זכויות אדם של הפלסטינים. תראה, 99% מארגונים שנלחמים כאילו ב-BDS, קמפיין...